בחווה של אדם. אירוע דרמטי התרחש במהלך הלילה כאשר הסוואטשרט של איתי נעלם. לאחר חיפושים מצאנו את הסוואטשרט הזה, את הסוואטשרט הזה וגם את הסוואטשרט הזה. אבל קראנו לאדם להצטרף לחיפושים ולא מצאנו. אנחנו נמשיך בחיפושים ואיתי, אל תדאג, אנחנו נמצא אותו. עד כאן תומר גולן מהחווה של... הנה שהתקבל זה עתה, אנחנו נכנסים לחיפוש בחדר חשוד. בוא איתי, בוא, אנחנו נמצא אותו. בוא איתי. בוא איתי, אתה מזהה? האם אתה מזהה? איתי? האם זה? שנייה. כן. איתי! רגע הפגישה המרגשת, איתי! מצאנו אותו! בוא נודיע להורים. יאללה ביי ממי, אני אחזור. רגע תומר, יש שיחה בקו האדום. רק שנייה. רק רגע עכשיו. מה? לא מאמינה. תומר תחזור. מה קרה? הלו. מה? עוד פעם? אני לא מאמין. טוב, אני אתקשר לצבא. שלומי, תקשיבי טוב. תזניקי את כל הלהקה, חייבים לחפש את זה דחוף. אי אפשר לחזור למחדלי העבר. אני מיד מתארגן. ביי. טוב, שלי, הרסתי עצמי, אני יוצא מבול בחוץ. אני אומר לך, אין לנו זמן, חייבים לצאת עכשיו, חייבים למצוא את הסוודר. אין, זה אסון אם לא נמצא אותו. יאללה, נקבל את אחרי זה. איתי לא לידות, אני גייסתי כאן את טובי המוחות, אנחנו עוברים כאן הכשרה בתור טייסים ואנחנו נמצא את הסוודר. ביי. טוב, אז אני מחפש את הסוודר פה, אני לא מוצא אותו פה. הסוודר לא פה, יאללה, אבל אולי הוא במכוניות אחרות. בוא נחפש במכוניות אחרות. בוא נראה אם הוא שם את הסוודר במכוניות האחרות. אין פה סוודרים, אין פה שום דבר. אין פה סוודר איתי, איפה שמת את הסוודר? החיפושים נמשכים גם לאורך מישור החוף, אך לעת עתה ללא תוצאות. עד עתה אין תוצאות חיוביות. איתי יקר, אני מבינה שיש משבר סוודר. הסוודר שלך אי שם בשנות הלך לאיבוד, ומאז כל החבורה עסוקה בלחפש את הסוודר. אז אני, הנציגה בעפולה, עושה מאמצים מאוד גדולים לחפש פה מתחת לכל עץ שיח ואבן. ויש בי תקווה, כי אם המגפיים של ברוך נמצאו בזרועות זקן, אז אין סיבה שהסוודר של איתי לא ימצא. בזמן צדקים כלשהו, ויחזר אל בעליו. הללויה. העיקו אותי, לא פחות ולא יותר, לחפש את הסוודר של איתי. המקום היחידי שעולה על דעתי ברגע זה אולי הכספות של בנק לאומי,
הגעתי לכאן, אני מחפשת. נכנסתי לחדר הכספות. איתי, מה אנחנו לא עושים למען הסוודר? שתבין. ניגשים פה לכספת. פה, איתי, סוודר עין, אני מצטערת, אין לי רעיונות יותר. בהצלחה. איפה הסוודר הזה? איפה? נראה לי מצאתי. יכול להיות? איתי?